מה המצב אנשים כאן, סטאטה בראדר, והם אנחנו נשחק באירוטראק סימולטור 2 מולטיפלייר. ראיתי שאהבתם כל כך את הסרטון הקודם, אז אמרתי יאללה נעשה עוד סרטון. כפי שאתם רואים שדרגתי טיפה את המסעית שלי, אני עכשיו אראה לכם. אני עוד מעט עושה סרטון על איך להוריד את המולטיפלייר, זה ממש עניין של פחות משתי דקות. שלום. וואטה נייס זה. כן, המסעית שלי זה הקטנה, זה לא זה. זאת שלי. כפי שאתם זוכרים מהסרטון הקודם, היא הייתה בלי כלום. שמתי לה צ'קלקות ואורות ו... בום. לא איזה יופי של אורות. בואו נעשה איזה ג'וב ככה. בואו נעשה איזה ג'וב. בא לי איזה ג'וב. אני רוצה לצאת מאנגליה, למה אני באנגליה? אני לא סובל את האנגליה. זה מעצבן, כי אתה צריך לנסוע בצד השני של הכביש וזה. אז בואו ניקח... שבת שלום גם לך. בואו ניקח את הטריילר שלנו. אז מה הדרך? אני אתקע בך. טוב, אני עוקף אותו מימין. נראה מה יקרה. או פאק, או שיט. או שיט. הולי פאק, עוד שנייה נתקעתי בו, אני לא מאמין. טוב, אנחנו ליד תחנת רכבת. תחנת רכבת. וואו, מה רשום בשלט? בוא נראה. מה רשום? טאנל דובר. טאנל, אתה בא לך לעבוד על טאנל? שבת שלום. אל תתקע בי. יא אבא. נכנס פה. הולי שיט, כמה אנשים יש פה? זה אשכרה הרכבת שמפתיעה אותך? מה לו זה? שבת שלום. בואנה, זה פשוט בית של משאיות פה, זה פשוט בית של משאיות. רק לא. טוב, נראה לי אנחנו עושים... יאללה, אנחנו נסענו. שלום. 1410, eat the gas. תן גז, אח שלי, תן גז. אני עוקב לך, I'm passing you, okay? I'm passing you, 1410, please watch out. Because I don't want any accident. What? Nice. נו, מה הם נותנים לי עכשיו דוח? אני אתן לאמא שלהם. כלומר... ון, what do you want? טאבלט. What do you want? You rush B, my friend? Rush B?
What the fuck? So many people in one city? It's not real. My friend, you have a truck? אומר להם רשבי, הם עושים רשבי, הם מבינים, לא? Yes, my friend, רשבי, every day רש. רשבי. Only רשבי, no רשמי. My friends, rush for Putin. Putin loves us. If Putin wants some fuck, he will get fucked. יאללה, אני עכשיו בצרפת. עכשיו מצרפת, אין לך פה. What the fuck? עובר באדום, יאללה פאק את זה. אני לא עובר באדום, אני שומר חוק. רד, לייט, לאט. מה אתה פאק, כמה אנשים? אני בכלל לא נוסע לכיוון הנכון. מה, למה, למה נסעתי? לא נוסעים, יש לי רד לייט. בן ש... בן ש... Mother, father. What? What? Annie offline. Yo. Mom, not a Liban. No! זה פה סרטון שלי, מקווה שנהנתם, תעשו. רגע. לייק לסרטון אם אהבתם אותו, סאבסקרייב אם אתם חדשים ועדיין לא עשיתם סאבסקרייב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא שלי. יאללה ביי.